שלום לכם וערב טוב. מרגלית צנעני רגילה למסך. אז אומרת מרגלית צנעני תישאר הלילה במעצר. צופים במשטרה אומרים שיש ראיות שקושרות. המעצר של מרגלית צנעני וסיקורו התקשורתי גרר בין היתר תגובות מתלהמות וזלזול בז'אנר המוזיקה המזרחית הפופולרית. הנה דוגמה רק לאחת כזו. המוזיקה המזרחית העכשווית היא אלימה בעצם קיומה. היא אלימה במובן שהאסתטיקה שלה, הרטוריקה שלה, המוזיקליות שלה היא אלימות. אני חושבת שהתרבות המזרחית ובעיקר המוזיקה והתרבות הערבית היא עדיין נתפסת כמוזיקה של האויב. מאוד מפחיד החיבור הזה בין המזרחי לערבי. אני חושבת שזו אחת הסיבות שהמוזיקה שהתקבעה פה בארץ כמוזיקה מזרחית היא בעצם מוזיקה יוונית וטורקית, שזה כאילו מזרח רך, לייט כזה, פחות מאיים. ומשרד התרבות תומך במוזיקה המזרחית מבחינה תקציבית? בגדול כ-90% הולך לתזמורות מערביות, 10% מתחלק בין התזמורת האנדלוסית, יכול להיות שתהיה תזמורת אנדלוסית נוספת שהיא גם תהיה חלק מההוגה, והתזמורת הערבית של הצרט. במילים אחרות, המדינה משמרת, מממנת מוזיקה מערבית קלאסית בעיקר, ורואה בה כתרבות שהיא צריכה לשמר ולממן ולתקצב. התזמורת האנדלוסית החדשה, אשקלון, שמנגנת מוזיקה מזרחית קלאסית, יוצרת בעצמה את השילוב הבלתי נמנע בין ערב למערב, ומשלבת בין צלילי עוד לצלילי כינור. התזמורת הזו היא תזמורת שונה לגמרי, מכל תזמורת אחרת. למעשה, זו המצאה ישראלית. אין תזמורת במבנה כזה בעולם. כלומר, התזמורת המרוקאיות העממיות או התזמורות האלג'יראיות העממיות, מדובר בקבוצה של נגנים של לרוב במבנה המסורתי לא עולה על 10 נגנים. נגנים אותנטיים, שמנגנים כולם את אותה מנגינה עם איתורים, כל אחד עם האיתורים שלו. לעומת זאת, במוזיקה הקלאסית המערבית, נגנים מנגנים בדיוק מה שכתוב להם בתווים, עיבוד. ומה שקורה פה זה בעצם שילוב, מין פיוז'ן של שני הדברים האלה ביחד. התזמורת האנדלוסית הישראלית פעלה 15 שנה עד לסכסוך העבודה המתוקשר עם העובדים שהסתיים בפיטוריהם מהתזמורת בתחילת 2009. אנחנו ביום הראשון שפיטרו את האנשים אמרנו, אנחנו לא מרימים ידיים. הודענו למשרד התרבות שאנחנו זו התזמורת, הצגנו נתונים, עשינו קונצרטים על חשבון כספנו, פה, במכללה האקדמית אשקלון, עזרו לנו אנשים טובים. בסופו של דבר זכינו בהכרה וקיבלנו כסף רטרואקטיבי שנה ושלושה חודשים אחרי. הנגנים שפוטרו הקימו את התזמורת האנדלוסית החדשה באשקלון, שפועלת כיום לצד התזמורת האנדלוסית הישראלית באשדוד. כאן מונה את מרכז האומנויות של אשדוד. כאן בעצם עבדתי בתזמורת האנדלוסית הישראלית בוורסיה הקודמת. המאבק הזה הוא מאוד סימבולי, כי הוא גם היה באמת מאבק, מצד אחד מאבק עובדים, מאבק בהנהלה מושחתת, ומצד שני זה גם מאבק על מעמד האומן בישראל. זה לא היה המאבק היחיד של אוחיון, שפעילה גם במאבק האוהלים לצדק חברתי. היא נעמה באחת ההפגנות הגדולות והפכה לאחת מנציגות המאהלים. את מרגישה ששילמת מחיר אישי על מאבק עובדי התזמורת? אני לא מתחרטת. באופן אישי שילמתי מחירים מאוד כבדים, אני עדיין משלמת. אני יודעת שאני שרופה פה בעיר הזו, אני יודעת שאני אפילו מורה כנראה לא אוכל להיות בעיר אשדוד, ועדיין אני חושבת שלא הייתי פועלת אחרת. כי הפחד הזה, שהפחד על הפרנסה הוא זה שמניע בעצם את הניצול. ואני חושבת שאסור לפחד. ככל שאנשים ייקחו דוגמה ויצאו למאבק, התנאים ישופרו. מה שנשאר בתודעה הציבורית מפרשיית מרגלית צנעני הוא הקשר בין פשע למוזיקה מזרחית. אבל סיפורה של התזמורת האנדלוסית מגלה סיפור אחר, קיפוח התרבות המזרחית במשך שנים ומאבק בלתי פוסק לקבלת המוזיקה המזרחית הקלאסית כנכס צאן ברזל של החברה הישראלית.